כבר זמן מה שאני מוטרד מכמות האבות. האבות מסביבי בני 40-50, שלפתע אחרי 20-30 שנות נישואים וחיים בשיתוף, מחליטים להתגרש ולהרוס את משפחתם. דיברתי עם חבר קרוב על כך שיסביר לי את התופעה המוזרה. וישיב את נפשי, אך הוא יפחיד אותי יותר. מאחר שאמר שזוג הנשאר נשוי לאורך שנים רבות, זה נס. זה מעל הטבע. אחים המשותפים שנים רבות יוצרים קשיים ומתחים עצומים. ברוב האבות עוברים משברים קשים מאוד, ואולי זהו המשבר הקשה ביותר אצל האדם בחייו. מה גם שלפתע אנשים משתנים, ולכן אפשר לדעת מה יקרה. בנישואים זה הימור. כך אפשר לחיות בזוגיות בריאה ושמחה בלי לעבור דרך כל זה. תשובה במילה אחת. בחירה. לאדם יש בחירה. בחירה, אין הכוונה שאדם בוחר את נסיבות החיים, אלא הוא בוחר איך להתייחס לנסיבות החיים. כמבואר אצל אריסטיפס, הפילוסוף הסטואי. כלומר, המשפט שאמרתי פה לא צריך ללמוד תורה כדי לומר אותו. זה מוסר טבעי. בחיים יש קשיים, השאלה איך אדם מתייחס אל הקשיים. זה הכל. עכשיו, בני זוג בארץ שליש מתגרשים. יש ארצות זה מגיע לשני שליש. יש ארצות זה מגיע לניאוף. גם בארץ, אצל החילונים, 80% ניאוף. אבל, כמו שאומרים הפסיכולוגים, אין בני זוג מתאימים. יש בני זוג שרוצים להתאים. כלומר, צריך להשקיע. דבר גדול, צריך להשקיע. יש דבר צריך להשקיע פעם אחת ולתמיד, ויש דבר צריך להשקיע יום יום. אז בנישואין, הרבה פעמים, לא תמיד, צריך להשקיע יום יום, ליישר הדורים. זה טבעי. אני מכיר זוג שיש להם ויכוח מאוד קשה אם לזרוק בן מן הבית. האמא אמרה לזרוק, אבא אמר לא, והשם אמר כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה. אני מכיר זוג שרצה למנות בן אחד כממשיכו, והאימא חשבה שלא, כי היו לה ידיעות מישיבת שם ועבר, וסובבה. אז מה? אז זה קורה שיש חילוק ידיעות. לא על די, לא יודע על מה הם רבים הזוגות האלה, כנראה על שטויות. אבל מי? ישמעאל ועשיו? זה לא שטויות. והבה לי בנים אם מתה אנוכי, זה גם לא שטויות, דברים חמורים. הקיצור, יש פרעה חופשית. אני מכיר זוגות באופן אישי, אחד דתי ואחד חילוני, והם חיים באהבה ואחווה ושלום וחילות. למה הבחורה התחתנה עם חילוני? כי הגיעה לגיל
35, התייאשה, אמרה, עדיף להתחתן עם חילוני ולהתחתן בכלל. אני מכיר זוג, והבחור בשלב מסוים יחליט להיות חילוני. והם נשארו, ולא רבים, ומסתדרים. ויש זוגות ששניהם דתיים ודומים, ורבים. מה נעשה? כשהיו שני אנשים על פי כדור הארץ, כבר רבו ואחד הרג את השני. ראה וזרת. לאדם יש יצר אלימות לריב. לכן אין דבר כזה. מי שרוצה, הוא מחזיק מעמד. לפעמים זה זורם, לפעמים צריך התאמה. פעם כתבתי מאמר, לא יודע, דוקטור פלוני, יועץ נישואים. הוא יועץ נישואים והוא נשוי בשלישית. הסביר. התחתנתי בגיל 20. כל כך אהבתי את הבחורה. רציתי לטייל איתה, לטפס איתה להרים, לעוף אל השמיים, להושיב על ספסלים. הייתי חולה אהבה, אבל השתנתה. ובגיל 40 התחתנתי עם אחרת, שזה היא. חידשתי את הנישואים. נכון, אני כבר לא בחורה צעירה שיכול לקפוץ איתה אל העצים, אבל איזה אימא, איזה אימא מסורה, איזה מחנכת טובה, התאהבתי בה. ובגיל 60 כבר סבתא עם ילדים. איזה אישה חכמה, איזה אישה עם ניסיון חיים. כלומר, התחתנתי 3 פעמים עם אותה אישה, בלי גירושים באמצע. מכיר את המאמר הזה ש... אתה לא יכול למצוא? בשביל מה? אוי, זה פה. אז אפשר להתעדכן ולהבין שזה לא מה שהיה פעם, זה דבר אחר. אבל דבר אחר יכול להיות גם טוב. הדוד שלי, אחד, דודה שלי, התחתנו מוזר. הם היו במחתרת האנטי-גרמנית, ובחור, בחורה, אמרו להם, אתם עומדים על הגשר ומדווחים לנו על הנאצים שעוברים. אבל אם אדם עומד ככה כל היום על הגשר, נחשדו. לכן, אתם תעמידו פנים שאתם אוהבים ועומדים על הגשר. העמידו פנים והתחתנו. ולא זוכר. היא מתה בגיל 80, שבוע אחר כך הוא מת מרוב צער. היה מאוהב בה, עד נפש. אמנם הוא גם היה חולה. בסדר, חולה, סחב. אז הם היו מאוהבים. אפשר להיות מאוהב תמיד. אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, יש שנוהגים הבעל בקש סליחה מאשתו. אני לא בקש סליחה. לא שלא עשיתי דברים, עשיתי, אבל הסתדרנו. אז אפשר להסתדר. אדם הוא אגואיסט. מצאת? מצאתי, אבל זה הולך איתי. צריך לחכות. טוב. הנה. זה השלישית, אז זה לוקח זמן. זה השלישית. אני נשוי בשלישית. שמי דוקטור ג'ונס. יועץ נישואין, ועל בשרי חזיתי אותם, שהרי לפני שאני מספר התחתנתי בפעם השלישית. ודאי תמהים אתם, אתה איש שתלמדנו על חיי נישואין? כן, אני חייב לכם הסבר. כאשר התחתנתי עם ג'ני, היא הייתה צעירה וחננית, והייתי מאושר מאוד. אך במשך השנים חינה הלך ונעלם, אחרי 20 שנות נישואין, שמתי לב שלא זו האישה
שאיתה התחתנתי, ועברתי מעין משבר. אך התעודדתי ולמדתי להעריך מחדש את אשתי, והתחתנתי איתה בשנית, והייתי מאושר מאוד. התחתנתי לכתחילה עם אישה בת 40, ולא כברירת מחדל, כי גיליתי אותה מחדש, עם תכונות שלא היו לה בגיל 20. אפשר לדבר איתה שיחות מעניינות, וללמוד ממנה המון, רגישות, רצינות, יחס לילדים מתבגרים, פחות בישנות ועמידה על דעתה. היא מבינה אותי יותר, והתחלתי לראות בעצמי דברים שאהבה בי, ובזכותה למדתי לאהוב את עצמי. דברים שראיתי באשתי, ראיתי בעצמי. העמקתי בתוכה בתוכי. בגיל 20 נתפסתי לדברים חיצוניים, לכן חיצוני, ואתה ראיתי יופי פנימי של שלווה, חוכמה, נשיות, אימהות ואהבת הזולת. היא לימדה אותי סבלנות. איזו אישה נפלאה. אך כאשר עברו עוד 20 שנה, מצאתי את עצמי עם אישה קצת סקינה, והרגשתי אכזבה. אך עבדתי על עצמי, והתחתנתי שוב עם אשתי. שוב גיליתי אותה מחדש. אני חדש, ורואה אדם חדש. קמתי, קמתי פניה אינם מפריעים לי. החיים צרבו בהם. עבודה מושקעת וחוכמה עמוקה. לא בן שערה אינו מפריע לי. רוח מתנוצץ ממנו. סוף סוף הבנתי ששרה הייתה יפה בגיל 100, כמו בגיל 7. עבדתי על עצמי וגיליתי מחדש את אשתי. עכשיו הבנתם. כיוון שהתחתנתי 3 פעמים עם אותה בת זוג, מותר לי לדבר. ודאי אתם סקרנים לדעת כיצד הצלחתי לעשות זאת. פשוט וקשה מאוד גם יחד. כאשר נפגשתי לקראת נישואין, ג'ני שאלה אותי אם אני מוכן לקבל אחריות. לא הבנתי. זה שאינך מבין את שאלתי מדאיג אותי, אמרה ג'ני. הרבה מחברותיי התחתנו עם בעלים שאינם לוקחים אחריות על הבית, על הנישואים, על הילדים, אלא מרגישים כמו תיירים. אני אקח אחריות, ג'ני, אני מבטיח, אמרתי. אבל ג'ני לא הרפתה. ומה אתה מתכונן לעשות לשם כך? שאלה. הרהרתי מעט ושבתי, אשקיע כן, אשקיע הרבה. עיניה של ג'ני נצנצו. אוקיי, let's go. תחת החופה, אחרי שאמרתי לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, לחשה באוזני. לחשתי באוזנה. לו זו השקעתי הראשונה. היא פרצה בצחוק. ומאז אני משקיע יום יום. גם ג'ני משקיע. שנינו משקיעים ומשקיעים, וזה לעולם לא נגמר. פעם שמעתי מרבי ווייט שקשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. ופעם אחרת הוא אמר שהים לא נבקע מקצה לקצה, אלא מול פנינו כפי התקדמותנו. שאלתי, גם בנישואים זה כך? רבי ווייט השיב, בטח, בטח. אגב, השמות בדויים כמובן. אבל שיהיה מעניין. אל תחשבו שנישואינו התנהלו על מי מנוחות. כמעט כל יום היינו רבים על כל דבר. כי לשנינו יש טמפרמנט. ושנינו התעקשנו על עמדותינו, אבל לא ויתרנו. דיברנו יום יום יחד, ולא הלכנו לישון עד שהשארנו את ההדורים. זה לקח לנו זמן רב, אבל היינו מוכנים מראש. רבי ווייט לימדנו, נקיע לביתו שנה, שנה ראשונה להיות הרבה יחד. ואחר כך שאלתי, אם תעשו את זה, טוב, בשנה הראשונה בהמשך תוכלו להוריד בהדרגה את המינון. אבל הפנמתי היטב שנישואין זה לא רק פן, כיף, זו השקעה. אם דבר יקר לי, אני משקיע. לימודי פסיכולוגיה היו יקרים לי, אז השקעתי. כמובן, לימוד תורה היה יקר, יקר לי, אז השקעתי. עכשיו ארץ ישראל יקרה לי, אז אני משקיע. ג'ני שלי יקרה לי, אז אני משקיע. אך אני חייב להודות שעל אף כל ההשקעות קרסנו תחת המסע של ריבוי ויכוחים.
ואז הגעתי למסקנה שתפסת מרובה לא תפסת. לכן עליי להצטמצם לעיקר. אז אמרתי אשתי, שימי ג'ני, יש ארבע דברים שהם בנפשי. אם תבוא לקראתי באלה, אני אבוא לקראתך במה שחשוב לך. במיוחד, יש דבר אחד שאני קריזיונר. אנא עשי עמי חסד, ואני אשא אותה על כתפיים, על כפיים. גם היא הציגה לפניי טבלת ציפיות. ואומנם לשתי קבוצות הציפיות היה גם חיתוך משותף. בזה התפשרנו. ודאי אתם תמאים איך אני, הפסיכולוג, לוקח לי כל כך בזמן להבין דברים. פה נגעתם בנקודה. להבין קל לי, אני מהיר תפיסה, אבל להשתנות זה קשה. אתם מבינים? לא די להבין, צריך להשתנות. יש לי אופי. לא ביום אחד שיניתי את אופי. תיקון מידות לוקח זמן. למדתי לוותר ולמדתי לדרוש. למדתי להקשיב ולמדתי לדבר. למדתי לבקש סליחה ולמדתי לסלוח. למדתי להתגמש ולמדתי לסייע לזוגתי להתגמש. רווח כפול. גם ניסויים מאושרים, גם תיקון מידות. אולי בגלל זה השם ציווה עלינו להתחתן, כדי שנהיה אנוסים לתקן את מידותינו. שאם לא כן, ניסויינו יעלו על סרטון. ונגיע לגירושין, או לגירושים אמוציונליים, שגם הם לא אידאל. אודה על האמת, שפעמים רבות נשחקה לנו אהבה הרומנטית של ירח הדבש, אך תמיד הצלחנו להקים אותה לתחייה. אכן, להתאכזב מאשתי בגלל שהוסיפה שנים, זו מדרעה. בכלל, תנאי לנישואין מידות טובות. כמובן, לא נדרש להיות מושלם, אפשר לצאת לדרך, ולהתארגם תוך כדי תנועה, כמו בצבא, ולעזור זה לזה לתקן מידות. אבל יש גם מינימום התחלתי. חיילים לא יכולים לצאת לקרב בלי נשק, בלי נעליים, בלי כובע פלדה, בלי לדעת לראות, מתוך תקווה להתארגן תוך כדי תנועה. אבל גם אין להיות קיצוני לכיוון שלי. כן, אני גאה בעצמי. הצלחתי לשנות את אופיי בתחומים רבים. לכן זכיתי להתחתן בשלישית. בעצם, כל יום השקעתי עמל, אנרגיה, מאמץ, וכל יום התחתנתי מחדש. כל היום קידושין שלי חלו מחדש. איך יודעים מתי זה נכתב? לא יודעים. כמה דורות. כמה? 15 שנה. זה לא השתנה. כל יום היא מתחתן מחדש. יש חקירה וקידושין. האם קידושין זה מצווה חד פעמית או זה מצווה מתמשכת? האם יש מצווה להתחתן או יש מצווה להיות נשוי? האם הקידושין חלים כל רגע או חלים רק פעם אחת? אחד אמר חקירה שהקידושין חלים כל רגע. אמר לו חברו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, זה מזל טוב. אז המחבר פה, דוקטור ג'ונס, הוא סובר שהקידושים חלים כל רגע, מה שנקרא מצווה מתמשכת, כמו ברית מילה, חקירה, מצווה למול או מצווה להיות נימול, שניהם. יש גם מצווה למול להיות נימול. נפקמינה, אם יש רק מצווה למול ולא להיות נימול, אפשר למול ולתקן. אם יש מצווה להיות נימול ולא למול, מי שנולד נימול לא צריך חטפת דם ברית. אותו דבר לגבי נישואין. טוב, הבנו את השאלה הזאת. אחד שאל אותי, בענייני נישואים עוד, האם צריך רדיד?
מי שלא יודע עברית, רק יידיש, של. מעברית, רדיד. או רדיד, נכון. כנראה רדיד עם שוונה. האם צריך רדיד? על פי הלכה לא חייבים רדיד. כותב הרמב״ם הלכות שיסורי ביה פרק י' וגם השולחן ארוך, אלא אם כן זה מנהג המקום. אם זה מנהג המקום, חייבים רדיד. והבעל חייב לקנות רדיד לאשתו. אם זה לא מנהג המקום, אז זה לא חובה, אבל זה מידה טובה. למה זה מידה טובה? כי זה מסתיר צורת הגוף. זה נכון, גם בגדים רגילים צריכים להסתיר צורה כגוף. כדי שבגד יהיה צנוע, גם של אישה, גם של איש, יש שלושה תנאים. כיסוי, כיסוי מכף רגל עד ראש. בית, רחב, כי בגד צמוד, מכנסיים צמודות או חולצת טריקו, שזה דבוק לגוף, זה לא נקרא כיסוי. שלוש, צבע שקט ולא מושך. הרדיד קשה לנשים לגמרי להסתיר צורת הגוף העליון, כי החולצה שוכבת על הכתפיים, מה היא תשים פה מקלות? ואם היא שמנה קל וחומר, ואם היא בהיריון קל וחומר. אני זוכר, אשתי הייתה בהיריון, אמרה לי, אני לובשת אוהל. אוהל, פתרון. אמרתי, או, מה טובו אוהלייך. טוב. זה קשה, ואם היא שמנה עוד יותר קשה. הרדיד מסתיר את צורת הגוף העליון, מסתיר את הפעמים, יש קישוטים וגזרברים ש... קישוטים, תנחומה זה בשביל הבית, זה לא בשביל החוץ. בגדים צבעוניים, אסור לאיש להסתכל על בגדים צבעוניים של אישה, אפילו תלויים על החבל. קל וחומר עליה, מרדיד בחוץ, מסתיר את הכל. אלא מה? כל הצניעות בפעם, כל האנשים הולכים עם רדיד. בכל עם ישראל, בכל הארצות, מרוקו, טוניס, אלג'יר, אמריקה, גרמניה, מה שאתה לא רוצה, נשים הלכו עם רדיד. רואים את זה מספרות הפוסקים, מספרות המעניקים, וגם מתמונות. וגם הגויים, הגויות הלכו. לא עם רדיד, אבל עם בגדים צנועים. חוץ מהמלכה וזה, אבל נשים רגילות הלכו צנוע. אחר כך הצניעות הידרדרה, הולכת ומידרדרת מיום ליום, וקל וחומר שהרדיד נעלם. לא חייבים ללכת עם רדיד, אבל אישה שהולכת עם רדיד, או, זה מאוד משמח את ריבונו של עולם. אז יש נשים שמתלבטות, והן אומרות כיוון, אגב, יש יותר ויותר נשים הולכות עם רדיד. רוח טהרה ירדה ממרומים, יותר ויותר נשים עם רדיד. בכותל אפשר לראות הרבה נשים עם רדיד, כולל ילדות קטנות בנות 10 עם רדיד. יש פוסקים שכתבו, רדיד מגיל 10, כן? הרב אומר שהן לא חייבות כי זה נקרא לפי רוח הזמן? מה? הרב אומר ש... הן לא חייבות. לא, אבל למה? כגדלי הציון מתבאים לפי רוח הזמן? לא, לא. חייבים רק אם... זה מנהג המקום. זה לא מנהג המקום, לא חייבים. אבל חייבים בגדים צנועים, זה ברור. אבל בגדים צנועים זה לא תמיד קל. זה לא, עם כל הרצון הטוב, זה מסובך. אלא אם כן, יש לה גוף של מקל. כן. הוא שואל מה זה רדיד. סימן שהוא לא מסתכל על נשים, ירבו כמו. רדיד זה טלית. זהו, יודע מה זה טלית? זה טלית.
נתפסים, לא כמו אלה ששמים טלית ככה וככה, לא. טלית. אז יש, אמרו, רדיד על הראש, לא על הראש. נזום מחלוקת על הראש. זה טלית. וזה עוטף את הגוף העליון. והגוף התחתון זה לא בעיה, חצאית ארוכה, רחבה, הבעיה נפתרת. ולכן, אז יש אומרים, לא, זה צנוע מדי. מעניין הביטוי, צנוע מדי. אני לא יודע מה זה צנוע מדי. הגאון מווילנה נשאל, איש, תלמוד תורה כנגד כולם, ואישה, צניעות כנגד כולם. זה כתוב באיגרת הגר"א. באחד הנוסחאות, יש הרבה נוסחאות של איגרת הגר"א. איגרת הגר"א זה איגרת ששלח לאשתו ולבנותיו. יש כמה גרסאות. מה זאת אומרת צנוע מדי? זה שטויות. במיוחד שכתבו הפוסקים. שאם יש, לרמב"ם ידוע, מידה רעה, קיצוניות הפוכה. דור היא מידה רעה, קיצוניות הפוכה. כיוון שהדור זה קטסטרופה, מה שקורה לצניעות, אז צריך קיצוניות הפוכה. מאוד מאוד צנוע. אבל האמת, שרדיד, זה לא יותר מדי צנוע. זה פשוט צנוע, כי זה מסתיר את הגוף העליון. צנוע מדי, אם כל הנשים הולכות דרך אחת, ואישה אחרת לובשת דוס מדי, אז כולם מסתכלים עליה, ואומרים, זה משנה את זה. נכון. אז זה גורם הפוך על הפוך. גם יורה, אם זה בעיה של יורה? מה? אם זה לא בעיה של יורה, זה משהו יותר... ככה זה. אם היא הולכת עם רדיד, כולם מסתכלים עליה. אז הנה אני לא דייך, אבל אל תגלה אלף אחד. אישה שהולכת ברחוב עם רדיד או בלי רדיד, כולם מסתכלים עליה. אז אם היא הולכת בלי רדיד, עם בגדים לא צנועים יש מה להסתכל. אם הולכת עם רדיד, אין מה להסתכל. צער בעלי חיים, אכזבה, גניבת דעת, רמייה. ומילא הם מסתכלים. אתה חי על הירח? אנשים הולכים ברחוב, מסתכלים על כל אישה. אבל אם יש לה רדיד, היא משעממת. אז הם מסתכלים. לא אומרים, בואו, נסתכל כי יש לה רדיד. יכולים להסתכל, לא אומרים כלום. הקיצור, מה? יוהרה, זה, אבל יש גם, זה לא עניין יוהרה, יש עניין מוציא לזה לראשונים. אז דווקא הראשונים ככה הלכו. עכשיו, זה גם באופנה, רדיד. נשים אלגנטיות בתל אביב, לא כמו אשתך בתל אביב, גם הולכות עם רדיד. רדיד צבעוניים, כל מיני פרחים, אני לא יודע. יוהרה זה להחמיר, אבל רדיד זה לא להחמיר, זה כמעט הדרך היחידה להסתיר את הגוף העליון. למה זה? למה לא? למה הם לא מורים, כן? מה זה לא מורים, כן? למה הרבנים לא מורים? הנה, עכשיו אני מורה. אם לא הייתה שאלה רבות. לא, ומה זה הרבנים? מול הסטנדר הזה, אני הרב היחיד. אני לא יודע למה לא מורים, זה שאלות. אלא הצניעות התקלקלה. גם הצניעות התקלקלה אצל אנשים ירי שמיים, וגם אצל רבניות, והרבנים החרדים, כל יומיים הם עושים כרוזים על צניעות וכאב רב, מה אתה רוצה? אז
היא על כל הבגדים ירד הקורת. קל וחומר על הרדיד, שמי שהולכים רדיד, מעליבים אותו, פוגעים בו, כמו שכתוב. היכוני פצעוני, ניסו את רדידי מעליי. אחרי זה אי אפשר לחלוק. אחרי הפסוק הזה. טוב, אבל אשכנזים לא רדיד. של. זה אותו דבר, אבל ביידיש זה... טוב, עד כאן.